ההנחיה הראשונה בזן היא, תנשום, אתה חי. כולנו נושמים, אבל לא ערים לנשימה. כשאנחנו לא ערים לנשימה, אנחנו קל לנו לחלום, לנדוד. נאמר שאנשים שנודדים, אין להם שליטה איפה הם ינחתו. מחקר שיצא לפני מספר שנים, חקרו למעלה מ-1,000 נחקרים, וגילו ש-wandering mind is unhappy mind. וואו, תודה רבה. אז כשאנחנו חולמים, אנחנו תוהים, אין לנו שליטה איפה ננחת. נשימה מחזירה אותנו לכאן. שבו לכם ישר, נתחיל עם התרגיל הראשון, מאוד בסיסי, פשוט. הוא מתחיל בעצם עם הנשימה, כוח החיים. תרגיל מאוד מאוד פשוט, במזרח ילמדו אתכם תמיד לנשום לבטן. האמת היא, קיבלנו הכל מהבטן. התרחקנו ממנה, ומאוד חשוב, השלב הראשון בלשוב לעצמי, זה לשוב לבטן שלנו. הבטן, כשאתם חוזרים אליה, משהו נרגע בלב, משהו נרגע בראש.